לפעמים כל מה שצריך כדי להציל את הזוגיות זה מישהו מבחוץ שיראה מה שהם כבר לא מצליחים לראות. שלום, שמי דוקטור קרמי אומרו, יועץ זוגי, בעצמי ילד להורים גרושים, ומספר לכם שזוגיות היא אחד התחומים המורכבים שבחיים. אנשים מחפשים חיבור, תקשורת, יציבות, והם צריכים מישהו שידע להוביל אותם לשם. אם יש לכם את הרגישות, ההקשבה והיכולת להאיר את הדרך, זו בדיוק השליחות בשבילכם. לימודי ייעוץ זוגי במכללת פתרונות, מסלול עומק מקצועי לאנשים שרוצים ללוות זוגות בתהליכים של שינוי וצמיחה והתמודדות. מעל 20 שנות ניסיון בהכשרת יועצים זוגיים, תקבלו תעודת ייעוץ זוגי יחד עם תעודת התמחות בליווי תהליכי פרידה, כלים מעולמות הייעוץ, האימון והפסיכולוגיה הזוגית, ליווי אישי לבניית הקליניקה. הלימודים נעשים או בזום או פרונטלית. למי הכשרה מתאימה? למאמנים, מטפלים, מגשרים, יועצים וכל מי שמרגיש שיש לו מה לתת בתחום הרגיש המשמעותי הזה. רוצים לבדוק אם זה מתאים לכם? השאירו פרטים עכשיו לשיחת התאמה אישית עם יועץ לימודים ללא עלות, ללא התחייבות, ואנחנו ניתן לכם את הכלים למקצוע הבא שלכם.